לילה טוב, סופי. חלי, בפעם האחרונה את לא נינת. את לא נינת. בוקר טוב לך, סופי, אחותי היפה. בוקר טוב לך, סופי, אחותי הקטנטנה. לא, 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 זה חייב להיפסק. מה? זה חייב להיפסק, די, זה רק דם. רק דם? כן, זה רק דם, משוגע. תגידי לי, את נורמלית? הדם שלי ושל נינת זורם באותו גוף. את רוצה להגיד לי רק דם? כן, בבקשה, תשאירי את ים של דמעות. ים של דמעות. אתם לא אותו בן אדם. טוב, בסדר, אתם לא אותו בן אדם. קודם כל לא נתת לי לשיר, זה א', ועכשיו אתם סתם מתונות, נכון? שמענו עליכם, אנחנו כולנו יודעים למי הצבעתן בניצנים. לשירי, לא לנו. מי זה לנו? לי ולנינט, לא אכפת לך, אנחנו אחיות בדם. מה יש לכם? זה אותו דם.